Ok, on a trouvé 6 tonnes. זה בניין אחד. מבפנים יש לנו את כל הצילומים כבר שפול שלח של היחידות, עשיתי עוד אחת. הוא לא נותן לנו להיכנס עכשיו יותר משתיים, כי ההתראה הייתה קצרה. זה הבניין החדש אגב. זה בניין חדש לגמרי שעשו לפני שנתיים אחרי שה... Yes. אוקיי. אז זה חדש לגמרי. פגשתי פה שתי מהדיירים, מאוד נחמדים, זה רמה אחרת מבחינת הדיירים. זה פול וזה הסוכן של, של הנכס, זה הבניין השני. הוא מאוד גבוה, זה כאילו איפה שאני עומד זה הכביש. הבניינים אבל מבחוץ גבוהים, נראים טוב. מבפנים גם. אוקיי. אלה שתיים מהבניינים סך הכל. פה יש שתיים באמצע, שזה טאון האוסס, ושתיים בצדדים, שזה פלאט, קומה אחת. ככה גם בבניין הזה. תכף נלך בהמשך לבניינים האחרים.